כעת אנחנו נלמד איך קובעים פגישה במערכת My Business. ראשית, זה המסך הראשי שלנו, ואנחנו הולכים לניהול קשרי לקוחות. דרך אגב, יש הרבה דרכים לקביעת פגישות. אפשר דרך כרטיס לקוח, אפשר כמעט מכל מקום להגיע למצב של קביעת פגישה, אבל אנחנו כרגע בהנחה שכרגע נכנסנו למערכת וקיבלנו טלפון בהול לקביעת פגישה, אנחנו נכנסים לניהול קשרי לקוחות, בוחרים בלוח שנה, נניח שהפגישה צריכה להתקיים ביום ראשון, אנחנו לוחצים על סימן הפלוס לפעילות חדשה, ומתחילים בתיאור. מומלץ מאוד במקום של התיאור לכתוב גם את שם הלקוח, מכיוון שבסינכרון עם האוטלוק שם הלקוח לא נכנס לנו, ולכן זה הזמן לכתוב כמה שיותר פרטים, הן בשורת התיאור והן אחר כך באזור התקציר. אז פה בשורה הראשונה אנחנו נכתוב פגישת ניסיון עם טליה מדקופיינט בנושא צביעה אומנותית. מיקום ופרטים, משרדי דקופיינט, האורנים 89, תל אביב. סוג הפעילות, מוכרחים למלא את כל השדות, ואנחנו מבקשים לבצע פגישה. סטטוס הפגישה נקבעה. אחראי הפגישה, השדה הזה הוא שדה מאוד חשוב, מכיוון שאם המשתמש, זה שפתח את My Business, הוא לא טליה גולדברג, אלא מישהו אחר, ברירת המחדל תהיה לפגישה של מי שנכנס למערכת. לכן אם אתה או את קובעים פגישה עבור מישהו אחר, שימו לב לבחור את אחראי הפגישה. בואו כרגע נשאיר את זה טליה. במידה ויש משתמשים נוספים שאנחנו רוצים לצרף אותם לפגישה, אנחנו בוחרים אותם מתוך חלון שנפתח, בחר משתמש, אנחנו מקבלים את הרשימה של כל משתמשי המערכת, נניח שאנחנו רוצים שסתיו תשתתף, כרגע אנחנו רואים שסתיו מצטרפת לפגישה, שהאחראית עליה היא טליה, ועד כן. לקוח, זה הזמן לקשר את הפגישה עם הלקוח. על מנת לחפש לקוח, מספיק שנקליד מספר אותיות משם הלקוח, חיפוש, מצאנו את שם החברה, נלחץ על החץ הקטן, ושם הלקוח נבחר לנו פה, וכמובן שכל פרטיו ייכנסו לתוך כרטיס הפגישה. שם איש הקשר, מתוך הלקוח, מאחר, בואו נראה, נניח ניקח את, אנחנו רוצים להיפגש עם צחי רקנתי, מתוך דקופיינט, לא, נבחר את טליה, כדי שנוכל להראות לכם אחר כך גם את היומן שלי. לקוחות נוספים, אם יש לנו, מוסיפים פה, תזכורת אם זה חשוב, כמובן תאריך הפגישה, אנחנו מדברים נניח על אנחנו בחרנו כבר בשלישי לעשירים, מאחר והתאריך הזה כבר חלף, בואו ניקח משהו אחר, 24 לעשירי, הפגישה תתחיל בשעה 9, תסתיים, לא לשכוח להוסיף את הסיום, לעתים קרובות אנחנו לא שמים לב לצ'ופצ'יק הקטן הזה, ואז הפגישה לא נכנסת ליומן, כי פגישה מ-8 עד 8 היא לא פגישה. וכאן אפשר לכתוב את כל מה שרוצים. מה דיברנו, מה סוכם על סיור בתחומי המפעל, וכו'. וברגע שאנחנו נלחוץ על שמור,
בעצם הפגישה הזאת נכנסת לנו ליומן. אם נרצה תזכורת שתקפוץ לנו באוטלוק, אנחנו יכולים ללחוץ על ה-V הזה, והתזכורת הזאת תופיע לנו גם ב-My Business וגם באוטלוק. בואו נניח שעה לפני, ושמור. בזה בעצם סיימנו את הנושא של קביעת